אז מה, תקרא עוד פעם, תקרא מההתחלה, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. זה הבנו? נכון? ישות אחת ללא כל הגדרה, יפה, ולכן... ולכן, בשורש אין הבדל. גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. יפה, ולכן בשורש אין הבדל, שום הבדל, גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. אז מה זה השורש? זה מהות או צורה? זה לא מהות ולא צורה. כי אם נגיד שזה מהות, זה לא נכון. אם נגיד שזה צורה, זה לא נכון. זה מחבר לך את המהות והצורה לדבר אחד. אמרנו יפה. הוא לא מהות ולא צורה. מה זה? אין לי מושג, אבל זה לא מהות ולא צורה. זה הרעיון. שישאלו אותך, מה זה תגיד לעוד? זה לא מהות ולא צורה. ולא צורה, שהוא גם מהות וגם צורה. זה אותו דבר. לא, אין, לא, לא, לא. נגמר יותר מהות וצורה. נגמר. אין יותר מהות וצורה. אין יותר. סיימנו עם המהות והצורה. זה כמו פירמידה, הגענו בקצה לשניים. שנייה, לשניים, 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 שזה בעצם... מהות וצורה. אבל צורה זה כולל את כל הצורות, מהות זה כולל את הכלום, נכון? כי זה לא שניים, זה כאילו שניים שאחד מהם כולל את כל הצורות. צורה פירושו כל הצורות, מהות פירושו היעדר כל הצורות, וכל הצורות, והיעדר כל הצורות, נכנסנו אותו לתוך ישות אחת ל... אין סוף ואפס, אין סוף ואפס. נניח, נניח, אוקיי, נניח, אבל כאחד, אתה, יפה. לכאורה, הגענו לדבר שנגמר, סיימנו, נכון? לא, אבל לא, אבל אתה אומר שבמקום הזה יש, נקרא לזה, אין כל הצורות ואבי כל העם. לא, במקום הזה אין הבדל בין מהות לצורה. אבל יש מהות וצורה. יכול להיות שאין הבדל ביניהם, אבל בעצם הדיבור. תקשיבי, לא אכפת לי מה הדיבור, אני מסביר לך. בשכל, תנסי להבין. יש צורות, יש מהות שזה כלום, יש לפניהם עוד משהו שאין בו משמעות לכלום, כמו שאנחנו מבינים איך הגענו לכלום, כי אמרנו אין משמעות לזמן, אין משמעות למקום, קיבלנו כלום. גם כשאנחנו מדברים על זה, זה לא באמת כלום, כי אנחנו עדיין מדברים על זה, אוקיי? אבל יד, זה משהו שקיים, זה שאין בין ההבדל. אני אמרתי שהוא לא קיים. אבל גם להגיד עליו שהוא קיים זה לא נכון, כי קיים פירושו יש. ויש, כשאת אומרת קיים, אם יש לזה משמעות, זה אומר שיש לזה הפך. זה לא נכנס לשום הגדרה. להגיד קיים, פירושו, תתרכזי, להגיד על משהו שהוא קיים, פירושו, שהוא לא מכיל בתוכו את מה שלא קיים. ולכן הוא לא יכול להיות הראשון. לכן הראשון, את לא יכולה להגיד עליו שום דבר. את יכולה להגיד שכל מה שקיים זה ממש שלא קיים, אבל, וזה עצמו, ושניהם ביחד, הקיים והלא קיים, מה הם עשויים? משהו שהוא לא קיים ולא לא קיים. אתה יודע, נגמר. עכשיו, אם תנסי לחשוב על זה בשכל, לא תצליחי לחשוב יותר על שום דבר, ולכן את לא יכולה להמשיך לשאול שאלות, בעיקרון. הבנו? אבל, מה כתוב? וגם... וגם זו הגדרה. אבל גם זו הגדרה. גם להגיד על משהו שהוא החיבור של היש והאין כאחד, גם זה הגדרה. כי הוא בעצם נפרד ממשהו לא הוא. תחשוב. אמרנו צורות, כלום. לכאורה, סיימנו. לא, לא. אבל הכלום שונה מהצורות. נכון? אז אמרנו, אתה יודע, בסדר. אז הצורות והכלום, בוא נחבר אותם למשהו אחר. אבל הוא שונה. ממה שלא הוא. מה זה הוא שואל את מה שלא הוא? המהות של הכל היא תמיד שונה ממה שזה לא היא. נכון שבמהות של היש, נכון שהמהות הראשונה של הכל... איך שונה ממנו אם הוא לא מוגדר? הגעת לנקודה שהוא כבר לא מוגדר. הוא כיסא. לא, בקצה אני מדבר לך, בקצה, על המהות והצורות. אז יש לך שלא מוגדר. הגדרת אותו. לא, עצרת בשביל... מה אמרת? תסתכל, תורא ספר? תורא ספר? מה אמרת? אמרת, הספר הזה, תפרק, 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 הגעת לכלום. תפרק, הגעת לדבר שאין בו הבדל בין יש להם. אבל, אז מה אמרת? אתה יודע מה המהות של זה? דבר שאין אצלו הבדל בין יש להם. אבל הוא לא הספר. הוא לא ספר. הוא לא כלום. הוא לא רק כלום. הוא לא רק יש. המהות היא לא רק יש. היא לא רק אין, היא לא רק יש ספר, היא לא... אתה יודע, היא עדיין מוגדרת. וכן, וזה בעיקרון, מה כתוב במשפט עוד משפט אחר כך? ולכן,
ולכן בשורש יש עוד מקיף אחר שמאחד את כל ההגדרות עד אינסוף. תקרא עוד. וזו המשמעות של אלוהים, שיצר אלוהים אחר עד אינסוף ללא נקודת התחלה. ואף על פי כן הכל אחד, כי מהות המקיפים היא אחת וגם נפרדת בו זמנית. אוקיי, אז מה זה אומר? אחד נכון, וחינה למחינה, כי כל דבר שתאמר שהוא המהות, בעצם אמרת שהוא שונה משאר, בעצם אמרת שיש משהו שהוא לא הוא. אז מה, אין לזה סוף? מה כתוב פה? ש? מה זה, מה ככה את עכשיו? שמה כתוב? שאין לזה סוף. וכתוב שזה גם כן המשמעות של מי ברא את אלוהים, מי ברא את המהות, מי ברא את המהות, עד אין סוף. ברא, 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 אבל, אף על פי כן הכל אחד. כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. מצד אחד, כי בשכל שלך, מצד אחד אתה מבין שזה עוד מקיף, אתה כאילו מבין, לא, אני יכול לעשות עוד יותר גדול, אני יכול לעשות קבוצה. שהיא מאחדת את היש ואין כאחד עם היש בנפרד ועם האין בנפרד. אתה יכול להגיד שיש מהות יותר גדולה שהיא רק אין, רק שכאילו אין בנפרד, יש בנפרד. תיקח, מה אמרנו? אמרנו יש, הגענו לאין. הגענו ליש ואין, עכשיו יש לנו שלושה, בוא נחבר אותו כאחד. אז יש לנו ארבעה, בוא נחבר אותו כאחד, חמישה, בוא נחבר אותו כאחד, שישה, עד הסוף. זה דבר אחד. אבל דבר שני, שים לב שכשחיברנו את היש והאין... אני לא יודעת בין הצורות האלה, אתה מדבר עכשיו על צורה משתתת. כאילו זה צורה אחרת, זאת הצורה כאילו. זה מה שאמרתי, אבל אתה לא מקשיב. מצד שני, זה בדיוק מה שאני בא לומר. שאין הבדל בין יש ואין שם אחד, כאילו בשכל שלך, אם אתה מנסה להבין, רגע, בוא נבין. הגענו ליש ואין כאחד, ובוא נחבר אליו עוד משהו. אתה לא יכול להרכיב, כאילו, אתה כבר לא יכול, אתה לא יכול להבדיל בין היש ואין כאחד לבין מה שמרכיב אותו. אתה בשכל, זה הלימי שלך, אי אפשר יותר. אתה יכול להבין שזה ממשיך? תרכזי. מבחינתי, אפשר לישון, לא צריך להתרכז, אנחנו ממשיכים. יש ואין כאחד, זה הכל היה של תרגולות. גם סינית פעם ראשונה שאתה שומע, זה מבלבל אותך. אתה אומר, מה הם מדברים? מילים לא ברורות. לא, אנחנו מגיעים בסופו של דבר לאותו מעגל. לא, אנחנו מגיעים למשהו מעניין. אנחנו מגיעים למשהו שמצד אחד אתה מבין שזה יכול להמשיך על עצמו עד אינסוף. זאת אומרת, אין בעיה. כל דבר שהגענו, בוא נכליל אותו עוד ועוד ועוד, עד אינסוף. אם היה לוח, היינו מציירים, עוד ועוד ועוד, כמה שתרצו, יתמלא מקום עד אינסוף. אבל מצד שני, במוח, אם אני אגיד לך, מה ההבדל בין יש ואין כאחד, לבין יש ואין כאחד שהוא באחדות עם רק יש או רק אין. אין, במוח, אין, אתה לא מסוגל להבדיל בין שני דברים. עכשיו, כשאתה מצד אחד לא מסוגל להבדיל ביניהם, ולכן אתה מבין, ולכן מבחינתך סיימת. מצד שני, אתה עדיין מבין שזה לא אותו אחד. כאילו, זה גם לא, זה גם אחד אחרי אחד, זה גם אחד אחרי אחד אחרי אחד אחרי אחד, אבל גם במוח אתה לא מסוגל להבדיל. כשהמוח לא מסוגל להבדיל בין שני דברים, זה נקרא אחד. קוראים לזה אחד. מבחינתך קוראים לזה אחד. מה אמרתי בהתחלת השיחה? אמרתי שאתה לא מסוגל שני דברים, אבל יכול להיות שזה אותו אחד, ואף על פי כן זה נכון, אמרתי בהתחלה? כן. יפה. אבל תתרכזו. אבל שימו לב שהאחד בתוך אחד, הוא גם יכול להיות במקביל. כי אני יכול להגיד לך שעכשיו שלושה יש ואין כאחד. אתה יודע ממה עשויה המציאות שלנו? אתה יודע איך יש אין סוף צורות? יש אין סוף מהויות של יש ואין כאחד, שמהם יתהווה הכל. אז מצד... תתרכזי. לא, משהו אחר. אני יכול להגיד שכל המציאות שלנו, יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן, יש אין סוף צורות במקום ובזמן? כן. אפשר לומר שכל האין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות שבמקום ובזמן עשויות מישות אחת שאין בהבדל בין יש לאין. אפשר לומר שאתה יודע ממה עשוי אין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות? זה עשוי מאין סוף ישויות שאין בהם הבדל בין יש לאין. עכשיו, טוב, הבנו, אבל רגע, אבל מה ההבדל בין המהות שלו לבין המהות שלו? אין הבדל, כי אם אתה אומר המהות שלו זה יש ואין כאחד, המהות שלו זה יש ואין כאחד. אז בעצם אמרת שזה מהות אחת. אתה יכול להגיד שזה אינסוף, אתה יכול להגיד שזה אחד. אתה יכול להגיד שזה אינסוף, נכון? אתה יכול להגיד שזה אינסוף. לא, יש אינסוף ישויות, יש אינסוף מהויות. סבבה. אבל אם בסוף הגעת לזה שמהות היא יש ואין כאחד, אז אתה לא יכול להבדיל. אם אתה לא מסוגל להסביר לעצמך,
המוח לא מסוגל לתפוס מה ההבדל בין יש ואין, בין יש ואין כאחד פה לבין יש ואין כאחד פה, לא מסוגל. אם הוא לא מסוגל, אז למה אתה, אז הוא כבר לא קורא לזה שתיים. מהיבט מסוים הוא מבין שזה שתיים, אבל מהיבט אחר הוא מבין שזה אחד. הבעיה שהוא... מהיבט אחד אתה מבין שגם אותו מישהו ברע. כי אתה קולט שיש פה איזה משירות, אבל מהיבט אחר אתה מבין שזהו, זה אין פה, זה לא באמת שונה. כי זה תכלס כאילו אותו דבר. אז אם אתה אומר שהמקיף נמצא גם בתוך הצורה, אז האין סוף הזה נמצא גם בתוך כל אחד מאיתנו? כל מה שנמצא במהויות ומטה, נמצא בתוך ממלא את סך כל הדברים. כן, גם האין סוף של האין סוף. קחי את האין סוף. עד לכאן. קחי את האין סוף. שנייה. קח את האין סוף הראשון. הגענו ליש ואין כאחד. ניתן לו עכשיו עוד אין סוף מהויות פנימיות. קח את האחרון בקצה במרחק האין סופי, הוא עכשיו ממלא את השולחן. כן. אבל אנחנו קוראים לכל הדבר הזה מהות אחת. יש בו שני היבטים. יש גם היבט של... מי ברא אותו? יש אלוהים לפני אלוהים, יש גם הבן שלא, זה רק אחד, כי זה אלוהים אחד. נגיד, מי ברא את אלוהים? עוד אלוהים. ומה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא שיש אלוהים תמיד קיים. שני צדדים. כמה אלוהים ברו את העולם? 100. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא אלוהים אחד. כן, אבל אם אתה אומר שזה מהויות אינסופיות, אז כאילו, אבל ככה בואים גם הצורות. לא יכול להיות ברמה הלוגית שיהיו שני דברים אינסופיים. מוחלטים. איך אינסוף מוחלט? אם הוא אינסוף, הוא אינסוף, איך הם נכנסו אחד לתוך השני? למה? המקום הוא אינסופי. הזמן הוא אינסופי, אבל המקום לא ממלא את הזמן, והזמן לא ממלא את המקום. זה שני אינסופים מקבילים. הם מקבילים. זה אינסוף של מקום, זה אינסוף של זמן. אבל אינסוף מוחלט, שהוא יותר גדול מהזמן המקום, לא יכול להיות שניים. כאילו, אז איך שניים? מה ההפרדה ביניהם? תבין? אם הוא אינסוף, אז איך יש עוד משהו? לא, לא דיברתי על זה. תסביר, מה אתה... דברתי על ה... אתה מדבר על אינסוף מהויות. אבל האינסוף מהויות, איך שאתה מדבר עליהן, זה נשמע כמו צורות. נכון. נכון, ולכן זה לא יכול להיות. כי אין הבדל ביניהם. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. למה אנחנו מבדילים ביניהם? תקרא עוד פעם את הפסקה מהתחלה, וכמובן... וכמובן, שגם ישות אחת ללא כל הגדרה... עכשיו, ומי שרוצה שיהיה לו יותר קל להבין את מה שאנחנו מדברים, מה הוא צריך לעשות בזמן הפנות? לקרוא את הספר, כי כל מה שאנחנו מסבירים פה נמצא בפרקים אחרים, כי אנחנו פה זה כבר מורכבות של מלא תהליכים. יש בספר פרקים אחרים, שאם אתה מבין אותם, אז אתה מבין את זה בשלושה. חלק ראשון, חלק ראשון. מה? אתה שם לב שזה חלק ראשון בהתחלה של חלק ראשון. אני שם לב שאין קשר לסדר של הספר, לכן אמרתי צריך לקרוא אותו כמה פעמים מההתחלה לסוף. זה לא משנה חלק ראשון, חלק שני. אין סופיה. אין משמעות לזה. ודרך אגב, מי שלא מבין את הפרק הזה לא מבין גם את הפרק השני הראשון, אבל... אתה קורא את הפרק האחרון 20 פעם, זה אותו דבר? תקשיבי, אם את לא מבינה את זה עד הסוף, לא הבנת שום דבר עד הסוף. כי כל מה שכתוב פה, אני אראה לך שכתוב בכל שאר הפרקים, במילים אחרות. כמו שקודם הראיתי, במקום להגיד מהות צורה, אמרתי צבע שחור, צבע לבן. אז במקום אחרי שכל ואמונה. כן, זה לא קשור רק לסוף, אם תביני, דבר. רק מבנה, זה רק מבנה רעיוני, מבנה. אוקיי, תקרא אותם, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. אוקיי. ולכן, בשורש אין הבדל, גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. וגם זו הגדרה. ולכן, בשורש יש עוד מקיף אחר, שמאחד את כל ההגדרות עד אינסוף. וזו המשמעות של אלוהים, שיצר אלוהים אחר, עד אינסוף, ללא נקודות התחלה. ואף על פי כן, הכל אחד, כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. הלאה, וכל הדברים... וכל הדברים שבעולם נפרדים זה... נכון, שאחרי שמבינים וקוראים, רואים שהכל היה כתוב. נכון, אחרי שמבינים וקוראים... אתה לא יכול להסביר את הנקודה הזאת, כי עדיין לא התשזרה. אני לא יכול להסביר את הנקודה הזאת. יכול להסביר נקודה מוגדרת. אני לא אסביר את הנקודה הזאת, אני לא יודע איזה נקודה. את האלוהים שצר אומרים שזה עדיין אחד. כל מה שבאתי להגיד, שיש אין סוף אלוהים, אבל אין הבדל ביניהם. למה? עוד פעם, את זה... מה זה אלוהים? אין הגדרה. אז, לא, אז יש אין סוף, אין הגדרה. אז אין הבדל ביניהם, זה אחד. יש פה אין סוף ספרים. מה הבדל ביניהם? אין הבדל. אז ספר אחד. מבחינתי, אני מתייחס אליו כספר אחד, זה הכל. אתה שמעת, אמרתי, אחרי שהם מבינים וקוראים, רואים הכל, הנה כתוב, אתה רואה, כתוב, הנה כתוב. רק התבוננות, מבינים. אוקיי, וכל הדברים... אני אחלק את הספר למקום בזמן, עושה סלייסים, אתה יכול להגיע לסלייסים, של כל רגע ורגע, יש ספר חדש, שהוא בן סוף, ותוך הזמן הקצור. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. נכון. נכון. מה שאתה רוצה, תפליג עם הדמיון. וכל הדברים...
וכל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה בזמן ובמקום. וזמן ומקום הם לאו דווקא זמן ומקום ממשיים, אלא זמן ומקום כשני מימדים שמאפשרים את קיומם של הדברים. כי כדי שתהיה משמעות... אני רוצה להגיד לכם איפה המהלך מוביל. המהלך מוביל לזה שקודם כל הבנו מה המהות של המציאות, הבנו את הקצה, אוקיי? ומי שנסה להעמיק בשכל שלו, יגיד לא, אולי כל מה שאמרנו עכשיו זה בשכל, אולי יש איזה דרך להגיד משהו אחר בלי השכל. מי שינסה בלי השכל להבין מה המהות של המציאות, יגיד לו אותה מסקנה. אם אתה בלי שכל, הגעת לדד אנד של היש ואין זה אחד, בכל מקרה. מה זה בלי שכל? בן אדם יגיד, רגע, אבל כל מה שאמרנו עכשיו זה עם שכל. הפוך, אולי ננסה לחשוב בלי השכל, ננסה לחשוב בלי שכל, לשאול מה המהות של המציאות, ננסה בלי שכל לחשוב. תנסה לבדוק מה הגבלות השכל, ותנסה לחשוב בלי הגבלות השכל. הפוך, נגיד הפוך. הפוך, ואחר כך ננסה לחשוב בלי שכל בכלל, לא משנה, איך שלא צורף את הגלגל. איך שלא צורף את הגלגל, אתה תגיל אותו נקודה. זה, כי אי אפשר להבין את זה. בן אדם יבוא ויגיד, רגע, אתה הוכחת לי שיש ואין זה אחד. דוגמה, שהמהות יש ואין כאחד. אבל כל מה שהוכחת לנשען על השכל שלך, אולי אתה טועה. אני אגיד לו, תציע אלטרנטיבה. כל אלטרנטיבה שהוא יציע, הוא יגיע לו את המסקנה, בעיקרון. והוא מגיד, עזוב, אולי כל מה שהשכל שלך אומר לך זה טעות, אז רק כנס אתה לא יודע שום דבר. אז אם אתה לא יודע שום דבר, הגעת לו את המסקנה. כי מה שאמרתי בעצם זה, אתה לא יודע שום דבר. אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול להתנגד למשהו. אמרתי, בעצם אתה לא יודע שום דבר. מה שבאתי להגיד, שמה שאמרתי, זה עכשיו שנייה. אז אני רוצה להסביר לכם את המהלך. אנחנו הראינו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. שאת שואלת, האם אני קיימת או לא? תשובה, אין הבדל בין שניהם. אבל מה שהמהלך מוביל, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שאחר כך תבין שאין הבדל בין המהות לבין הצורה. מה זאת אומרת אין הבדל בין המהות לצורה? כרגע הבנו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. אבל עדיין אנחנו יודעים שיש הבדל בין מקום שיש בו הבדל בין יש להם, לבין המהות שאין בו הבדל בין יש להם. לדוגמה, בעולם שלנו יש הבדל בין יש ספר לאין ספר, אבל במהות אין הבדל בין יש להם. אז אנחנו הבנו שבמהות של הספר, הספר עשוי מאין הבדל בין יש להם, ואין ספר עשוי מאין הבדל בין יש להם. הבנו. אבל לא הבנו עדיין, אבל עדיין בראש יש הפרדה בין הנפרדות של יש הבדל בין יש להם, יש הבדל בין יש להם, לבין אין הבדל בין יש להם. הגענו להבנה שהמהות של היש ספר והמהות של האין ספר היא מאין הבדל בין יש להם. אבל לא הגענו להבנה שאין הבדל בין ההבדל בין היש ספר לאין ספר, לבין האין הבדל בין היש ספר לאין ספר. בסוף אתה צריך להגיע להבנה שאין הבדל בין המהות של הכל לבין הכל. לבין הכל. זאת אומרת, יש לנו כרגע שתי פרספקטיבות של מציאות. אם כרגע כל אחד ואחד שהבין הכל, ישאלו אותו, מה הבנת? אתה יודע מה הבנתי? אתה רואה פה נפרדות. אתה יודע לך שבמהות של זה, אין הבדל בין יש להם. אי אפשר לדעת מה זה. אין הבדל, אין איזה. אבל עדיין עשית הפרדה בין העולם החיצוני שלנו לבין המהות של כל הדברים. אני רוצה שבסוף לא תבדיל בין המהות האחת של כל הדברים לבין כל הדברים. מה זאת אומרת? זה לא שתגיד שיש רק מהות, זה לא שתגיד שיש רק צורות, ותגיד שאין הבדל ביניהם. זה לא שבסוף תגיד יש רק מהות.